להתראות באמת עם מישהו. שרה רוצה עוד להתראות איתנו. כן, שגם בא, היא תבוא אליכם, לעשות עוד מסיבה איתכם. וגם כשיהיה לה יום הולדת, היא תבוא אלינו. נכון, היא תבוא. שנה הבאה, היא תבוא עוד פעם. שרה, תפסיק לקפוץ כל הזמן. ממשיכה להיות חלק מהכיתה שלנו גם, אפילו כשהיא לא תהיה כאן, היא תהיה איתנו. זה קשה להתארן. אז למרות שעכשיו אנחנו עושות את המסיבת פרידה, עדיין שרה תמשיך לבוא עוד כמה ימים. עד איזה יום? עד יום חמישי. גם יום חמישי? יום חמישי עד שתיים, משהו כזה. אוקיי, אז גם יום חמישי עוד אפילו היא תהיה כאן, ואחרי זה כבר. אז זה? כן, ראשון שני, שלישי, רביעי, חמישי. עוד חמישה ימים. אני עוברת שיניים אחרי זה.